תצפית מדהימה מ... בית רימון. Wilder Milk? Walter Clay Wall... Wilder Milk, ככה נקרא המקום המקסים הזה. למטה בקעת מטופה. רומיינה למטה. כל הרכס מול, רכס אחים. או יוטבת. הררית, ממש פה מולנו. באופק הקרוב, קצת ימינה, צפת, גוש הרי מירון, ממש פה ממול. בואו נהנה קצת מבקעת נטופה. כפר מנדה ממול, שפרה מאחורה.